שלום לכם. הנה שוב יום שישי בפתח, גמרנו את המסע הגדול, אבל אוכל הוא אוכל וצריך שוב להכין. כמו שאומרים בצבא, הגבעות אף לא נגמרות, תמיד יש אחת אחרי. מה נעשה היום? נעשה היום דגים. הכנתי שני דגים, תכף נדבר עליהם. קודם כל אני רוצה שתכירו את הסכינים שאני עובד איתם בדגים. קודם כל, סכין קשיחה מאוד של גלובל, אני בכוונה אומר את זה, כי אלו הסכינים שאני אוהב לעבוד, מה לעשות, מאוד קשיחה, אי אפשר לכופף אותה. סכין נוספת גרמנית של צבילינג, מאוד גמישה, הנה, נבין למה. שפיץ פלייר של אלקטרונאים, נכון, יש פינצטה מיוחדת לדגים, אני מעדיף שפיץ פלייר. מדוע? יש לי כאן, רואים את המקור? מקופף? נדבר למה. ולהוריד את הקסקסים. נכון, זה לא מה שמשתמשים בחנויות שאנחנו רואים, או בכלל בטלוויזיה, משתמשים לכאורה מכשיר מיוחד, או היום יש אפילו חשמלי שבמקומות הגדולים משתמשים. עוד משהו שהוא לא תקני, וזה קאטר של אלקטרונאים ומספריים של חיית. זה מספריים של ההורים שלי ששוכנים אי שם עכשיו. המספריים האלה הם בערך בני 70 שנה, אם לא יותר. וכמובן המשטח הקדוש, אבן משחזת, שכמו שאני תמיד אומר, תחילתה של עבודה טובה בהשחזה של סכין טובה. לכן, מה שאני עושה, אני מחליק על הלהב, אני לא צריך להשחיז ממש את הסכין, רק להחליק את הלהב על מנת שיהיה להב חד. זה הסכין הקשיחה, עכשיו הסכין הרכה, או הגמישה יותר נכון, לא רכה, היא מאוד מאוד חזקה, אבל היא מאוד מאוד גמישה. מדוע אני כל הזמן חוזר על זה? כי זה דבר מאוד מאוד חשוב. מי שלוקח סכין ביד חייב להבין שהוא חייב לעבוד עם סכין חדה. סכין כהה לא עושה את העבודה, ויש נטייה לסכין לא להתמקד בחומר שהיא צריכה לחתוך, אלא להתמקד בידיים שלנו, וזה משהו שהוא מאוד מאוד לא נעים. הלכתי היום לרשת גדולה וביקשתי מהמוכר שייתן לי שני דגים. אני רציתי דניסים, היו קטנים מדי, ולקחתי דג שנקרא סיבס. לדג סיבס. כמובן שהטענה היא שהדג טרי וברור, ומה זאת אומרת? הנה כולם קונים? אוקיי. אנחנו צריכים להבין קצת, לא הרבה בדגים, גם אני לא מתיימר להיות מומחה, רק שעבדתי קצת בזה. מה שאותנו מעניין, אלו שני דברים. ראשית, העין. אני משער שלא נוכל לראות אותה בבירור. העין צריכה להיות מאוד מאוד שקופה, חודרנית. לכאורה אנחנו יכולים לראות לתוך העין. נכון ולא נכון, תכף נבין למה. דבר שני שאותנו מעניין, אלו הזימים. הזימים חייבים להיות משהו בגדר של אדום ורדרד או משהו כזה, בלי ריר. פה אנחנו רואים תחילתו של ריר, אבל עדיין הזימים מאוד מאוד יפים. הנה, הזימים מאוד מאוד יפים. יש לי בעיה של תאורה, אבל אין מה לעשות. אוקיי? דבר נוסף שמעניין אותנו, אלו הקסקסים.
טוב, אנחנו לא יכולים להגיד למוכר, תקסקס לי את הדג ונראה איך הקסקסים עפים ולפי זה אני אדע. אז באמת, הנה, שומעים? אופה, קסקסים עפים. זו גם, סליחה על הביטוי, המילה אינדיקציה לטריות של דג. למה אמרתי שיש עיניים בדגים מסוימים שהם אחורים? אלו דגים שחיים בעומקים, אלו דגים שנעים מהר מאוד, הם צריכים לגונן לעין, לכן יש להם קרום נוסף, ולכן העין יכולה להיראות כאילו היא לא שקופה, לא יפה, ואז כמובן, כמו שאמרתי, הבדיקות הנוספות אלו הזמים והקסקסים. זה באשר לדג. דבר נוסף, אנחנו צריכים לראות שהדג מבריא, שהוא לא מת. הבעיה היא שהוא כן מת. מה לעשות? מה הבעיה? הבעיה היא שכאשר הוא שוהה יותר מזמן בקירור, הוא נפגע, ואנחנו רואים פה כתמי דם. אחת הסיבות לכתמי הדם זה טיפול לא נכון בדג. כשמתחילים לזרוק את הדג, בדיוק אנחנו רואים אותו דבר בעופות, זה מה שדיברתי בתוכנית הקודמת שלי, שכשמטפלים לא נכון בעופות, הם מקבלים מכות, ובסופו של דבר יש לנו כתמי דם, בייחוד שאצלנו שאנחנו מקבלים מכה בגוף, באיזשהו איבר שהוא קרוב לעצם, אנחנו רואים מיד שטפי דם וכיוצא בזה. מה אסור לעשות? למוכר הכוונה. אסור לו למסור דג, אפילו אם אני מבקש יפה, שיש בו את הסנפירים. חובה עליו לקצוץ אותם. מדוע? כי הקצוות מאוד מאוד חדים, דגים חיים לפעמים בסביבה לא נקייה, אפילו אם זה דג שהם קוראים לו סיבה שהוא חי בים, הדג הזה הוא לא דג שהוא חי עצמאית, הוא דג שמגודל בסביבה לא טבעית, בין שזה בים או בין שזה בריכות, ואז מה שקורה, יש עליו טפילים, יש עליו חיידקים, ודקירה מקוץ כזה יכולה להסתכם, סליחה, גם בקטיעה. ולכן, מה שהיה, מה שנקרא, סומה עליו לעשות, שנייה נזוז קצת, פשוטכם, זהו. מה שהיה עליו לעשות זה פשוט לחתוך את ה... לפירים. עכשיו, אם הדג הוא רח, כלומר, אם הדג הוא לא גדול במיוחד, אז אני יכול לעשות איזה מספריים. כמובן שיש מספריים מיוחדים לנושא, אני לא מחזיק אותם כי אני לא קונה כל כך הרבה דגים שכדאי להשקיע הרבה כסף בכל הציוד הנלווה. למעט השפיץ פלייר, מה שראיתם המרוקן, אני אסביר, שמעתם את העוצמה? רק הקאטר הזה, הקאטר האלקטרוני, היה מסוגל לגדוע את הקוץ הסרבן הזה. יפה. אז יש לנו כאן עוד שניים. ואו, יש לנו עוד, אבל הוא גם דורש, תראה, תשמעו. הופה, ונתקרתי. זה מה שלא רציתי. מים, תתקרתי. כן, ירד דם, מה לעשות? נשטוף יפה את המקום. יפה. דרך אגב, מי שיגיד לי, רגע, יש כפפות ממתכת. נכון, הכפפות האלה, הן לא מספיק מוגנות מפני חדירה של הקצה. זהו, שקפוץ לבן, לא אחזיק אותו. יפה, זה הדג האחד. יש לי עוד דג אחד נחמד, גם כן נראה יפה. אנחנו רואים שהמבנה שלו מאוד מלא, העיניים שלו בורקות, ממש יפות, הזמים שלו גם, טוב, אני בדקתי קודם, זה לא חוכמה, הזמים שלו גם במצב לא רע בכלל, למרות שיש כבר מעט ריר. וגם כאן אנחנו נגזום את הסנפירים. כמו שאמרתי, הבעיה שלנו בעיקר
זה אותם קוטים חדים שלא נפגוע בנו. שמעתם? דרך אגב, המספריים לדגים לא מסוגלים לקצוע, לחתוך כמו קאטר מקצועי מבחינת עוצמת החיתוך, לכן טוב להחזיק גם קאטר. עד לרוחצם ולא נחזיק אותו. צד שני, ממש קשה. יפה. מדוע אני מתעקש להוריד אותם? כי כשאני מתחיל לפלט את הדג, אני מתחיל לסובב אותו, את הדג, ואני לא שם לב ואני עלול להידקר, כמו שעשיתי קודם. טוב, אז אני לא אלאה אתכם יתר המידה, יתר על המידה, בקסקסת של דגים. אנחנו נפגש אחרי הקסקוס ונמשיך הלאה. טוב, אני כבר ככה שומע בחצי אוזן שתי שאלות מרחפות באוויר. קודם כל, למה שאני בכלל לקסקס דגים בבית? מה, אני לא יכול לקבל דג נקי? השאלה השנייה, רגע, אתה רוצה להגיד לי שלא פתחת את הבטן והוצאת את כל הקישקש מישקי ולא ניקית? לא! למה אני לא מוציא? בשביל מה אני צריך להתעסק עם משהו שאני לא צריך? אם אני רוצה דג שלם להכניס בתנור או בכל צורה אחרת, בוודאי ובוודאי שאני אקפיד ואנקה ואצחצח ואבריק. גם לא קניתי דג שלם אחרי שניקו לי אותו בחנות, אני עדיין עובר עליו ומקסקס אותו. מדוע? כיוון שהם עובדים מהר, הם לא עובדים יסודי, הם רוצים לסיים כי יש המון לקוחות בצדק, ואני עושה את זה לבני ביתי, ואני רוצה שהדג יהיה לעילה ועילה. ולכן העניין של הקסקוס. לגבי פתיחת בטן, כמו שאמרתי, אני לא מתעסק עם זה, מכיוון שאני רק צריך להוריד את הפילה. נכון שאני עלול לפגוע בתכולתו של הדג ולכלך פה את הסביבה, אבל זה תמיד יהיה. ושוב, ולמרות שאני אקנה דג פתוח ולמרות שניקו, אני עדיין חוזר ומנקה בעצמי גם, כי שוב מאותה סיבה של לחץ של עבודה, הם לא מקפידים הקפדת יתר כמו שאני אעשה. עכשיו, לגבי... נשים ידידנו אחד בצד. לגבי הדג עצמו, איך אנחנו מפלטים. קודם כל, על מה אנחנו חייבים להקפיד מבחינת הקסקוס של הדג? האזור הזה של העדרה. מדוע? כי כאן אני הולך לנוע עם הסכין, וזו הסיבה גם שלוקח סכין, נקרא לזה קשה, חזקה, על מנת שהיה ותתקל בקסקס, הסכין לא תחליק ולא תעוף לי מהיד או על היד. דבר שני, האור הוא תמיד יותר קשה מאשר פנים הבשר, ולכן אני פותח את הדג עם הסכין הזאת. איך אני בכלל מתחיל? יש לנו פה את הזים החמוד, את הסנפיר הזה. אולי נחליף קצת כיוון ונראה יותר טוב. יש לנו את הסנפיר הזה, אני נכנס מאחוריו ויורד במקביל לבית הזימים, נקרא לו בצורה הזאת ככה.
צד אחד, צד שני אני הופך אותו שוב כדבר, אותו דבר, אני מחזיק את המכסה פה, נכנס ומבצע חתך כמה שיותר קרוב, כי חבל לנו על הבשר. זהו, אני לא מוריד את הראש, הוא לא מעניין אותי. דרך אגב, למי שזה לא נעים, את בבקשה לא לצפות. זהו. חיתוך נוסף אני עושה בקצה הזנב, צד אחד, צד שני. חתכתי. זוז טיפה קדימה. יפה. עכשיו, מה אני צריך לעשות? אני צריך לנוע מקדמת הראש, לנוע לאורך העדרה עד הזנב, עד הקטע שחתכתי. אותו דבר אני עושה מצד הבטן, גם באותה צורה, אני משחרר. אז אני מחליף סכין, לוקח לסכין יותר גמישה, והסיבה היא שאני רוצה לנוע על עצמות הדג, ולחוש אותן בסכין קשה, בדגים שהם דגים לא גדולים, לא קשים, קשה מאוד לחוש, ואז למעשה מה שעושים, חותכים את העצמות. אז מה הבעיה עם חיתוך עצמות? הבעיה היא שאם אנחנו מנסים לחתוך את העצמות, אנחנו מזעזעים את הדג. אז תבואו ותגידו, אוקיי, נו באמת, אבל זמן זה זמן. אותי מעניין שאפילו אם אני עושה את זה ללקוח ולא רק לבני ביתי, אותי מעניין בשר שאנחנו רוצים לאכול יהיה בשר על הפילה ולא שישארו שאריות על העצם. ואנחנו מדברים מה שבמקומות מרובי לקוחות עושים, הם פשוט נכנסים, חותכים במקביל למרות שהדג הוא קשתי, ומה שנשאר נשאר ובזה נסיים הסיפור. אותם זה לא מעניין כי הם רוצים לסיים את העבודה. לכן אני מבצע פה חתך בעדינות, לא נכנס עמוק, אני חייב לנוע על העצם. ואפשר לשמוע. זהו, שאני נע על העצם. זה חתך אחד. חתך שני אני מבצע על הבטן. כמו שאמרתי, סכין חדה, אין מה לעשות. זהו. עכשיו, אני לוקח את הסכין הגמישה. ומתחיל לשחרר בשר. שוב, בגלל שאני עובד עם סכין גמישה, עם סכין נקרא לה רגישה, שאני יכול לחוש את העצמות, אני יכול לנוע ממש על העצם. שומעים? זהו, אני לא חותך את ההצלעות של הדג, אני רק משחרר את הבשר על העצם. עכשיו תבואו ותגידו, אבל אתה עושה את זה באיטיות והוא עובד מהר. הכל נכון, הכל נכון רבותיי, אבל אותי מעניין שפה לא יהיה בשר. נשאר טיפונת, נכון, אתם צודקים, הנה, בבקשה, זה מה שנשאר, הנה, זה מה שנשאר. אבל מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שיש לי כאן פילה מעולה של דג, וזה מה שאני מחפש. דרך אגב, המקצועיות נמדדת בדבר אחד בלבד, שקילה של שני הפילטים של הדג, צד אחד וצד שני. אם ההפרש ביניהם הוא עד 10% ופחות, זה אומר שהפילוט הוא פילוט מקצועי. אם יש הפרש מאוד מאוד גדול, אז צריך עוד להתאמן. עכשיו, שוב, אני חוזר רגע לדג, למרות ששוב, כמו שאמרתי, יש כאלה שזה לא יהיה לטעמם, אבל בכל זאת. מה שאנחנו רואים פה, אנחנו רואים פה את כל הקרביים של הדג, לא נגעתי בהם. הם ישנם, האם הם אותי מעניינים? לא מעניינים אותי, בגלל זה אני גם לא מנקה את זה. איך שאני מוציא את הפילה השני, אני לוקח את כל העדרה ושאר הקישקס, כמו שאומרים, משליך אותם. מתי אני כן מנקה, כן רוצה, מעבר לזה שאני מכין דג שלם, אם אני רוצה להכין ציר דגים, אם אני בשל דג או עושה חריים של דגים,
כמובן שאני צריך ציר, וזה עדיף מאשר ציר של עוד עצמות, את כל התכונה, ולזרוק מה שאני זורק, ולהשתמש במרב החלקים שיש בדג. אז זהו, פה אנחנו ניפרד בינתיים, אנחנו נמשיך תכף, אני אסיים עם הדגים. טוב, אני הפכתי לצד השני, כמובן, שחררתי עם הסכין הקשה את האור, ועכשיו אני לוקח את הסכין העדינה, כמו שאמרתי, ושוב אני חולף מעל העדרה, מעל עצמות הדג, על מנת לקבל את כמות הבשר המיטבית שאני יכול להוציא מהדג. כמו שאמרתי, כאן המהירות לא מעניינת אותי, למרות שכאשר עובדים במקום שדורש ממך את שני הדברים, אז יש מה שנקרא מיומנות. פה אני חש שמישהו מסרב לשחרר אותי. יפה, יש לנו פה שני פילטים יפים, כמובן שהם דורשים ניקוי, תכף נראה, ואת מה שנשאר מהדג, אין פה בשר, אולי כמו שאמרתי לפעמים יש איזה שבבון קטן, אבל זה נספג מבחינת הפחת. זהו, עכשיו מה שנעשה, נבחן האם עשיתי את זה נכון או לא, אנחנו פשוט נשקול את שני הפילטים ונראה מה משקלם, מה תחום הסטייה. טוב, יש לי פה משקל דיגיטלי של אפייה, נשים עליו מכסה, נקייל אותו, נראה אם תצליחו לראות את המשקל. בוא נשים פילה אחד. נקח את השני, 323. כמו שאמרתי, עד 10% עבודה טובה. ואוקיי, אז נמשיך בדג השני ואחרי זה ניפגש. טוב, אחד הדברים שהכי מציקים לי כשאני בא למסעדה ואני מזמין, או בני משפחה או מי שלא יהיה מזמינים דג, אני מבקש לדעת כמה דג שקל. כלומר, אם אני קונה פילה דג, מביאים לי שתי חתיכות שבעיניי נראות קטנות, ואני שואל, סליחה, כמה זה שוקל? מובן שיש מי שיכעס עליי מאוד, וזה בני משפחתי, כי אני כל פעם יש לי את השאלות האלה, אבל אני חושב שאם משלמים על מנה 100 שקל, חייבים לדעת מה המשקל של הדג. במסעדה מסוימת שעבדתי, המשקל המינימלי היה 210, המקסימלי 240, וזאת הייתה המנה. אני מוכן לחתום שבחיים לא תקבלו את זה בשום מקום אחר, כיוון שאז הדג צריך לשקול יותר מחצי קילו. טוב, מה עכשיו אנחנו עושים? אנחנו קצת מיישרים, קצת מורידים, קצת מייפים, כדי שהפילה הזה יראה יפה. ואחר כך, כאן אנחנו נחפש את העצמות. אז יש לי כאן את השומן הזה, שמים לב איך שהסכין מגלפת יפה. חותכים את הקצה פה, אין בו אסתטיקה. כאן יש לנו למעשה, זה לא בשר, זה סחוס, הבשר נגמר איפשהו כאן.
אבל בכל זאת נפלט ונסתכל מה קורה. זה מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים פה שומן. עכשיו, אם הדג הוא דג טוב, אז אפשר להשאיר אותו, רק קצת ליישר. כאן יש לנו קצת מאמרה שהיא לא לעניין, גם אותו אישרנו, וניישר גם קצת פה. עכשיו, עניין של הקוצים. כאשר משתמשים בפינצטה מקצועית, הפינצטה היא מאוד רחבה, היא בסביבות סנטימטר. ואז מה שעושים המפלטים, נקרא לזה, הטבחים שאמונים על הדגים, מה שהם עושים, הם מתחילים לעבוד על הפינה. בגלל שיש לי פה קצה מעוקל, אני נכנס ותופס אותו מהקצה בלי לכתום אותו. הנה הוא, יורד כל כך יפה. אני משחק עם האצבע. אני יודע שמישהו תכף יגיד, רגע, למה אתה בלי כפפות? אני בלי כפפות כי אני חייב להרגיש את הקוצים. עם כפפות לא חשים בקוצים. ואם לא חשים בקוצים, לקוח מקבל קוץ. ואם הוא מקבל קוץ, הטבח יכול לקבל ביתה בתחת ולא אופנה מסעדה. למרות שחייבים לומר את האמת, אפילו אם קיבלתם דג מפולט, נקי, ללא קוצים, עדיין צריך להתייחס כאפשרות של התקלות עם קוץ. אחת האפשרויות, שאני לא אעשה כי זה פוגע באסתטיקה, אבל כאשר קונים דג, או יותר נכון פילטים של סול ודגים אחרים שבאים אי שם בסין, מה שעושים, אנחנו רואים את זה המון בדגי אמנון, יש פה, מבצעים פה חתך אחד, חתך שני, ולוקחים את כל הקטע הזה וזורקים אותו לפח, ואז אנחנו מקבלים מין פילה פתוח ולא אסתטי. וזה לא מה שאני רוצה, אני רוצה שאני אשים על השולחן פילה יפה במשקל, כלומר, יש לנו פה שתי מנות, בבית זה שתי מנות, כמו שאמרתי, 300 גרם ומעלה זה מנה מוגזמת. אז מה שאפשר לעשות, וזה מה שעושים במסעדה בדרך כלל, חותכים קטע מהבשר המלא, משאירים פילה שלם מהצד של הזנב כיחידת משקל, ואז מצרפים את היחידה הזאת לזנב מוקטן, שהקטע הקדמי שלו הוא יהיה בעל המשקל הנכון. זה מה, ככה עושים וככה מגישים את זה. טוב, אז אחרי שהבנתי והסברתי וכיוצא בזה, ניפגש בהמשך. טוב, כמו שציינתי קודם, מה שאותנו מעניין זה בסופו של דבר עם כמה בשר נשארנו מכל הדג, משני הדגים, כאשר כל אחד כמובן היה בגודל שונה. מה שאותי מעניין זה המשקלים. אז עוד פעם נשקול. הפילה הזה נקי נותן לי 184 גרם, וזה 173, שמתם לב לדיוק. השני 260, זה כבר הדג גדול, ו-241, 242. טוב, עכשיו העניין הוא כזה, מה אנחנו עושים עם הדגים האלה? 180 גרם דג זה יותר מדי, 200 ועל אחת כמה וכמה. עכשיו בבית, מכיוון שאנחנו אוכלים מנה ראשונה ואוכלים המון אורז, תפוחי אדמה ותוספות, לא צריך להשתולל גם עם כמות אדירה של דג. לכן הדג הגדול, אני אחתוך אותו לשתיים, לשתי מנות, אפילו 90 גרם כל מנה, 100 תכף נראה, סליחה. כן, 240 ניתן לנו 120, והדג של ה-180, נחתוך אותו גם לשתי מנות, כאשר מי שירצה יבקש עוד מנה, מקסימום. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא איך חותכים שצד אחד דק וצד שני עווה. טוב, אני לא הייתי אומר להיות עכשיו ידען גדול,
כי פעם באמת הייתי די מנוסה, או מנוסה מאוד, כאשר עסקתי יומיומית בדגים, אבל אני אשאר שאם אני אחתוך את הדג פה נקבל נראה, אוקיי, פה קיבלתי 100 גרם ופה קיבלתי, הגזמתי, 140 גרם. טוב, פספסתי, נחתוך את השני, את השני נחתוך הפוך, נחתוך מנה גדולה, כמו שאמרתי, בבשר הזה שהוא לכאורה קטן יצא, ופה מנה סבירה. עכשיו נעשה ההפך, נחתוך מכיוון הזנב מנה קטנה, נשאיר מנה גדולה, ואז אלה ישלימו אחד את השני. בוא נראה למה קובע אתה. אוקיי, זה נותן לנו 110, וזה יחד ייתן לנו 100 ו... מנה גדולה מדי, 160. טוב, צריך להתאמן. אז כמו שאמרתי, בבית זה לא נורא, כי תמיד אפשר לקחת עוד חתיכה. כאשר עושים את זה במסעדה, צריך הרבה הרבה מיומנות על מנת לחלק את זה בצורה נכונה, כלומר להגיע למשקל, סך המשקל שאנחנו רוצים לתת ללקוח, אבל שלא יקבל זנב דג. זאת לא מנה זנב דג. נחתוך כאן, טוב, פה כבר קראתי למטרה, 100-100, ופה נראה, השתפרתי יפה, זה כבר הצליח. אוקיי, עכשיו אנחנו עושים הלאה אחרי שאנחנו נשתעשע ככה. כאשר אנחנו עושים פילה של דג ואנחנו עושים אותו במחבת עם טיבול, חמאה או מרגרינה או שמן עם מסבי טיבול, אחת הבעיות היא שהאור מתכווץ, וכאשר הוא מתכווץ הדג עולה למעלה, מאבד את הפרופורציות שלו. אז קודם כל, דג ששמים אותו במחבת חייב להיות, אומרים בטמפרטורת החדר, אבל זה קצת בעיה מכיוון שאנחנו מדינה חמה, לכן הוא צריך לשעות בחוץ בסביבות החצי שעה, אולי טיפה יותר, בסביבה קרירה, כי אחרת מה שקורה, האור נמתח בקור, משתחרר אחר כך בחום, ואחרי זה אנחנו שמים אותו במחבת והוא מקבל דפורמציה. נכון שהשיטה היא פשוט להניח אותו על מחבת ולהצמיד אותו עם משקל או להחזיק אותו עם עם מרית על מנת שהוא לא יתכווץ בצורה גרועה. ב' אפשר לתת בצד השני לצרוב אותו, ואחר זה בצד האור. כאשר מה שכן אנחנו עושים, אנחנו מבצעים חתכים. עכשיו אני יודע ש... ואני רואה שעושים חתכים בכל מיני מקומות, בפרט אם זה דג שלם, דרך האור עד העצם, ואז מה שאנחנו מקבלים, אנחנו מקבלים קוביות של דג ולא פרוסה יפה ונחמדה וכיוצא בזה. מה שאנחנו רוצים לעשות זה פשוט לעשות חתך אך ורק באור, זה הכל, אך ורק באור, לא מעבר לזה, מה שנקרא שחרור מאמצים. אמרתי לכם שצריך לעבור משתול, אמרתי זהו, ראיתם את ההבדל? זה ההבדל. אז זה מה שאני עושה עכשיו, אני מבצע חתכים, שני חתכים, ומכיוון שהיום יום חמישי ואנחנו אוכלים את זה רק מחר,
כי אז אני אשר אותו במרינדה של שמן עם מסבי טיבול עד מחר. קודם כל יקבל טעמים, דבר שני, אנחנו נגונן בעזרת השמן על הדג לפני פגיעה חיצונית של התפתחות בקטריאלית כתוצאה ממים. מה אני שם בעזבי טיבול? עזבי טיבול. מה שאוהבים. כי אחרי זה, מה אנחנו עושים איתו? אם אני לוקח ושם במרווה, חמאה עם מרווה, שזה נפלא, אז בבד הקשה נשרה את זה במרווה, עם קצת רוזמרין, עם קצת טימין, לא עם מלח, שלא יגיר נוזלים, וטיפת אולי פפריקה, ונשרה אותו עד מחר. ומחר נמשיך. אז שיהיה לכם יום נעים. טוב, יש לי פה עזבי טיבול. יש לי כאן מרווה. יש לי פה רוזמרין. יש לי כאן טימין. יש לי פה אורגנו, שום, פלפל שחור. נשים קצת כמה גרגירים של פלפל אנגלי. תסלחו לי, ונשים עלי דפנה. נכון שיש מי שיעיר, רגע, אבל בעצם מה שאתה עושה זה כבישה. אם אני שם פלפל אנגלי, עלי דפנה, כן ולא, כי אני רוצה שזה פשוט יקבל גם טעמים, ואני רוצה שגם ישתמר מהיום למחר. אחת הבעיות הגדולות ביותר, זה גם אמרתי בעיקר על המתייחס לעוף, זה שאין לנו תאריך על הדג, אנחנו לא יודעים מתי דגו אותו, אנחנו לא יודעים מה התפוגה שלו, אנחנו מסתמכים על הידע שלנו, שהוא יכול להיות מאוד מאוד מוגבל, כי אנחנו לא אנשי ים, וכמו שאמרתי גם טבחים שעוסקים בזה, גם הם לפעמים נופלים ברשת כמו שאומרים, ואם אני רוצה להשאיר את הדג עוד יום, אז אני לא יודע אם זה בסדר או לא בסדר. ולכן, כמו שאמרתי, אני מעדיף להשרות אותו בטיבול של שמן, לא מים, ואז לפחות מבחינה הזאת של שימור אני משמר אותו קצת יותר מאשר לא הייתי משאיר אותו בתוך המקרר מפולט וללא איזושהי הגנה, כי השמן למעשה הוא הגנה. מה עוד, אם קונים דג שלם, בניגוד למה שאני עשיתי, הוא חייב להיות נקי, הוא חייב להיות מבריק ללא שום חלקים פנימיים, מכיוון שזמן החיים שלו, כאשר הוא שלם לגמרי עם חלקים פנימיים, הזמן שלו מתקצר מאוד, מכיוון שהרקב מתחיל לפעול על האוכל שהוא אכל, והוא כמובן משפיע על כל בשרו של הדג. ולכן אסור לנו להסתכן ולהחזיק דג במקרר שהוא שלם. לגבי הקפאה יש לכאן ולכאן, כמובן שאם דג הולך להקפאה הוא חייב להיות נקי לגמרי וגם מוקפא בצורה נכונה, זה אומר כמה שיותר מהר. ואם רוצים להפשיר דג, מפשירים אותו במקרר כמה שיותר לאט, אלא אם כן החלטתם לבשל אותו, כי אין דבר כזה להשאיר דג בחוץ יומיים בשביל שהוא יאפשר, חייב לאפשר במקרר. אז זהו, כמו שראיתם טיבלתי אותו, הוא די מכוסה בטיבול וכמובן בשמן. יש פה שמן זית, יש פה שמן קנולה, אני לא רוצה לשים יותר מדי שמן זית על מנת שלא יושפע הטעם יתר על המידה. זהו. אז עכשיו אפשר פה לנקות את כל הסביבה ולפנות לדידנו העוף. אז נתראות על המחבת.